באבן השתייה בעצם נברא העולם, שם למעלה האדם הראשון נברא, ושם אחרי כמה... בערך 1,000 שנה כזה? 4,000 שנה? לפני 4,000 שנה בערך, אז היה את עקידת יצחק. שאתם בטוח יודעים מה זה, אני לא צריך להסביר, אני לא יודע איך להסביר. ושם גם דוד הגיע וחרש את המקום, קנה אותו, לפני 3,000 שנה, הבן שלו, שלמה, בונה את הבית הראשון של אחיו אחרי 410 שנים. ואחריו נבנה בית המקדש השני, שאורנוס בנה, דיברנו על זה למטה, שעמד 420 שנה, ונחרב, ואז יצאנו לגלות של 2,000 שנה, וכמובן שלא שכחנו וחזרנו למקום הזה, ואחרי קום המדינה, 19 שנה, פרצה מלחמת ששת הימים, מלחמה באמת ניסית, שאחרי 3 ימים היינו שם למעלה כבר, ומות הגור, והצנחנים, הוא אומר, ארבעת בידינו. באותו מלחמה, לוחם, צנחנים, שנקרא מר גץ, הבן של הרב מר יהודה גץ, מי שהישיבה שלו, איפה שהיינו לפני זה, באותו רגע שמודיעים לו שהבן שלו נפטר, הוא אומר, אוי לי, ואשראי לי שזכיתי שהבן שלי נהרג על קידוש הארץ. סבא שלי היה תמיד אומר שטוב למסור את הנפש על קידוש הארץ ועל קידוש ירושלים. סבא שלי גדל במשפחה בתוניס, שהוא היה מתעורר כל בוקר, כל לילה ב-12, והיה רואה את אמא שלו הולכת לעשות תיקון חצות. תיקון חצות זו תפילה שהמקובלים נוהגים לומר על חורבן בית המקדש, לזכור את חורבן בית המקדש. וגם סבא שלי היה מקובל, הוא היה קם בכל יום 12 בלילה חצות, והיה אומר תפילת תיקון חצות. וכמו שאתם רואים, הנה אנחנו כאן. נקווה שבעוד כמה שנים אנחנו כבר נוכל לעמוד שמה ולהקריב קורבנות. גם מה רצית להגיד על הירידה מהר?